שלום, כאן סופרטרי, ועכשיו אני הולך להסביר לכם על טים רוקט. אז טים רוקט הם הקבוצה האויבת של כל שלושת הקבוצות. ואם מנצחים אותה אפשר להשיג פרסים, ולבסוף תופסים פוקימון. לרוב זה הפוקימון הראשון שרואים בקרב נגדם, אבל לפעמים זה הפוקימון שבאמצע, שזה השני. איך להסביר ג'וואני? אז ג'וואני הוא הבוס של טים רוקט הגדול. אפשר למצוא אותו רק מהשגת משימה שיוצאת כל שלושה חודשים. והוא חזק מאוד. ואם מייצחים אותו אפשר לתפוס פוקימון אגדי, שזה הפוקימון שהוא משתמש בו אחרון. ואם תופסים זה שווה מאוד. וכרגע הפוקימון שהוא משתמש בו הוא לוגי. חצי שנה הוא מחליף פוקימון, זאת אומרת שאם כרגע זה לוגיה, עוד פחות מחצי שנה הולך לצאת אגדי אחר.